צריך להכניס להילוך בשביל לנסוע פה. אז אתה תדאג לנסיעה ולא לתמונות. אני מצלמת כרצית. אחרי זה בכל ההקלטות של הדבר הזה שאנחנו נשתמש בהם... שומעים אותי צועקת עליך. תשמעו אותך צועקת עלייך, מבינה? זה מה שיהיה. וזה הווידאוים משווים. שידעו, שאם אני נתקעת באמצע המים, זה בגלל שאני אמרתי לך שתתעסק בנהיגה ולא בצילום. שאני אמרתי. זה כן, שכולם ידעו? כן. אוקיי, זה מוקלט, גברת. הכל מוקלט. בדיוק. אם אתה נתקע באמצע הזה, שאתה תדע שזה בגלל שאתה לא הקשבת לי. הוא נוסע חצי בצד, הוא מת לעקוף אותך, מה הסיפור שלו? דחוף לו, אבל גם ככה עוד שנייה אני פונה פה ימינה, הוא יכול לעקוף אותי להיות רגוע. לא לעקוף אותך עכשיו, אבל בס לבן. שיעקוף.